אנחנו עוברים עכשיו אליך, שמעון ריקלין. ערב טוב. אהלן, ערב טוב. אנחנו כאן בערוץ הכנסת, בכנסת, לא בערוץ הכנסת כמובן. תכף נתחיל את התוכנית ריקלין ושוט, נראה מה קורה פה, הדרמה הגדולה, שאולי תוליד בסוף איזה פלופ, אנחנו תכף נדע. פתיח ומתחילים. ערב טוב, אלעל ביטון רוזן. ערב טוב, שמעון. מה קורה פה? תשמע, באנו לפה במיוחד, בחירות, לא בחירות, מה הסיפור? כן, הסיפור לא גמור, אנחנו נתחיל בזה. גם עכשיו הסיפור לא גמור? גם עכשיו, בני גנץ צפוי להוציא באופן רשמי כבר בדקות הקרובות, שהוא הולך לשאת הצהרה דרמטית כלשונו, בהמשך לשאר הדיווחים על כך, שהמסע ומתן בין הליכוד לבין כחול לבן הופסק. למה הוא הופסק? למעשה, אותה פשרת האוזר שדיברו עליה ואתמול ראש הממשלה נתניהו... אימץ אותה. אני אימץ אותה. יש כרגע מחלוקת מהי אותה פשרת האוזר, למרות שהוא כתב גם בפייסבוק שלו וגם בטוויטר שלו מה אותה פשרה, יש פרשנות מכאן ומכאן. תראה, עלינו, הוא יצא בשש בבוקר מהכנסת. אני הבנתי שראש הממשלה התערב בסעיפים הקטנים, דיברתי עם פה עם כל מיני יועצים פרלמנטריים, אומרים, חשבנו שהולכים לבחירות, ראינו את ראש הממשלה מדקדק לפה, ומוריד מפה, ומוריד משם, הוא עושה הכל למנוע בחירות, ואתה אומר לנו פה עכשיו, בסדר. חברים, לא בטוח בכלל. לא בטוח בכלל, יש 5 שעות עד למועד האחרון בו ניתן להעביר את אותו חוק, הערכת תקציב, שכמו שאמרת, עד 6 בבוקר בוועדת הכספים, העבירו אותו בקריאה שנייה ושלישית, אבל בסופו של דבר, האיבה שנמצאת בין מפלגת הליכוד... וחוסר האמון. ובין כחול לבן, עם כל המים האחורים וחוסר האמון, בסופו של דבר יכול להוביל לפיצוץ. כרגע, גם הליכוד וגם כחול לבן מנסות להביא איזשהו הישג לקהל בוחריהם. בסופו של דבר, אם במהלך המסע ומתן שמתקיים כעת, הדברים לא יצליחו להתחבר לכדי הצבעה כבר לקראת השעה 9-10, ככל הנראה אנחנו צפויים ללכת לערב דרמטי מאוד בבית הנבחרים של מדינת ישראל. הדדליין זה 12 בלילה. 12 בלילה ולא... מה הערכה שלך? אל תברח לי פה. בחירות. אני מוקלט. אתה יודע מה? קונה לך שוקולד עם בחירות, כי אתה הולך נגד הזה. שוקולד אבל איכותי. מה שתבקש. אלעל ביטון רוזן, תודה רבה לך. גם לכם. שיחקת אותה, מעניין מאוד. ערב טוב לכבוד השר ליצמן, שר השיכון ויושב ראש יהדות התורה. ערב טוב, מורך. בחירות? לא. הכל בסדר אז? יש יחסים טובים? לא יודע, יחסים טובים לא, אבל להגיד שעל שטויות ילכו לבחירות לא נראה לי. אבל עדיין אומר לך אלעל ביטון רוזן, הם מתבקרים. גנץ רוצה לשאת נאום מיוחד. קורה משהו? הכל טוב, יפה. הדרמה זה מצוין. התפורה זה מצוין. בסופו של דבר לא רואה מצב שעל שטויות הולכים לבחירות. בוא נדבר על חודש אלול. חודש אלול, כן. או, הרב ליצמן, מה זה בשבילך חודש אלול? איך אלול שונה מחודשים רגילים? אז קודם כל, אלול צריך לחזור בתשובה, ואני מנסה לחזור בתשובה, קודם כל אני. אחרי שאני אחזור בתשובה, צריך גם שגנץ ונתניהו גם יחזרו בתשובה. כלומר, קודם כל אתה צריך לחזור בתשובה. בהחלט, כן. זאת אומרת, על מה אתה מכה על חטא, נגיד, שאתה מסתכל על השנה האחרונה, יש לך משהו שאתה אומר, טעיתי? לא צריך לפרסם את כל החטאים שלי, אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, ש... אף פעם לא מאוחר, צריך לחזור בתשובה, וזה אלו, זה 30 יום, 40 יום לפני יום כיפור, זה חודש אלו, זה הימים מסוגלים. נראה שזה בדיוק 40 יום, כמו 40 יום שמשה היה בהר סיני, מראש חודש ועד יום כיפור עצמו, זה בדיוק 40 יום. זה יפה, אם אתה רוצה ללמוד אותי שיעור בהלכות תשובה או דברים אחרים, אז אני מסכים, אבל קודם כל צריך לעשות את זה מסודר. לי היה שיעור קבוע, עם שי בבד. מנכ״ל משרד האוצר. כן. לשעבר. הוא נכד של מנחת חינוך. נכד בן אח הבן. ולמדנו מנחת חינוך שהוא היה מנכ״ל, ישבנו פעם בשבועיים, לפעמים יותר זמן, ישבנו ולמדנו. אז אתה יודע מה, אני לא אשאל אותך מה הערכה שלך, אני אשאל אותך מה אתה רוצה. אם ראש הממשלה וגנץ נכנסים אל החדר ושואלים אותך, אדוני שר השיכון, ללכת לבחירות או להמשיך הלאה? מה אתה אומר? אז קודם כל, אף אחד לא שואל אותי. קודם כל, נשים את זה. כמה שאתם חושבים שהמפלגות הקטנות, כמה שהן גדולות, כביכול, שאנחנו, נכון שיהדות התורה וש"ס יכולים להכריע בחירות לכאן, אנחנו לא עושים את זה ולא
ולא כרגע, אני לא רוצה בחירות, וגם דרי לא רוצה בחירות. רוצינו את זה, הודעה משותפת, שאנחנו נגד בחירות. אבל זה לא תלוי בנו, תלוי בגדולים. אני מקווה שלא יישאו את הצד הלא נכון. שאתה רואה את ההפגנות בבלפור מצד אחד, וההפגנות נגיד במגזר החרדי, על כל מיני דברים שחשובים לציבור החרדי. אתה בלב שלך מרגיש חוסר צדק, חוסר איזון בטיפול של המשטרה בין האוכלוסייה בבלפור לאוכלוסייה שלכם? אתה מתרעם על זה? בוא אני אגיד לכם משהו פשוט. מנכ״ל משרד הפרויקטור של משרד הבריאות, רוני גמזו, הוא פנה לנשיא אוקראינה, והוא אמר לו שישמור על האזרחים שלו מפני יהודים. אני חושב שזה חמור פי עשר מכל הדברים. א', לא יכול להיות שפרויקטור הוא חשוב, אבל לא יכול להיות שהוא יפנה לנשיא אוקראינה. יש על זה שר בריאות ויש על זה ראש ממשלה. הם צריכים לפנות לו הוא. ואתמול התברר לנו שגם שר בריאות שהוא גינה אותו על זה, נוכחות ראש ממשלה, וגם ראש ממשלה, אף אחד לא ידע בכלל מה זה, הוא עשה את זה על דעתו. הדבר השני, לא שלח מכתב לבגץ על בלפור. עכשיו, בלי להיכנס ימין או שמאל. כן. אבל בלפור, יש הפגנות, בלי מסכות, אלפי איש. היה צריך... ואף אחד לא אומר על זה מילה. על הציבור החרדי? הציבור, הדבר השני, הציבור שלי שואל דבר כזה. למה אפשר בבלפור לעשות 5,000, 20,000 איש בבלפור, ולמה אני לא יכול לא לעשות לבית כנסת גדול, מחוץ לבית כנסת ברחוב, אותו דבר, 5,000 איש רוצה לתת... נקרא לזה הפגנה אולי, אולי יאשרו את זה. כן, דיברנו על זה. אז אני צריך להסביר לציבור החרדי, להכניס להם את האימון במערכת, קשה לי. תגיד לי לדעתך, מר גמזו צריך להתפטר מתפקידו בעקבות מה שהוא עשה? דרשתי את זה אתמול בנוכחות גמזו במרצות ראש ממשלה, ואני לא חזר בי. אני חושב, מישהו שלח בכתב חמור, או שהוא יתנצל, ויחזור בו הוא יתנצל עד עכשיו? לא. זאת אומרת, הדרישה עדיין בעינה. כן, יש כרגע כל מיני דברים שהאנשים שלו מוצאים, כל מיני דברים, כאילו, שחושב אחרת קצת. הם מנסים לספר שחלק מהנציגים החרדים ביקשו ממנו את זה בכלל, את המכתב הזה לאוקראינה. אל תאמין לשטויות. זה בדעה אחת, זאת אומרת, הנציגות החרדית בדעה אחת שדין בלפור כדין אוקראינה כדין זה. יש לכל אחד את הדעה שלו. אני דורש מה שאני רואה, אני דורש מה שאני מרגיש. אני אומר לך שאנשים נוסעים לשם להתפלל, אין שום הסבר שם מבלפור. תגיד, כבוד השר, אם יהיו בחירות, אתה תרצה להישאר באותו תפקיד, שר השיכון? אתה כבר מגזים, כי אתה לא שאלת אותי הרגע בכלל אם אני רוצה להמשיך. אתה רוצה להמשיך? לא יודע, אבל זה... אתה מלכדת אותי, אני ידעתי שאתה תענה לי... אני מכיר אותך, שאתה תתחכם לי. אז זה א' ב', אם אני אמשיך, אם אני אמשיך, אז אני רוצה שיכון, כן. אתה כן רוצה שיכון, לא תרצה לחזור לבריאות בשום מקרה. אני עזבתי את שיכון, אני עשיתי את עבודה, אני חושב שתקופתי הקורונה היה יותר מצב, יותר טוב מה שהיום. כן, טוב, היית הראשון לסגור את הנתיב האווירי בזמנו. אמת, אמת. תשמע, באו לב בטענות, צריך להגיד את האמת. כן, זוכר את המתקפה שהוא עבר אז בזמנו על הסגירה של... צריך להגיד את האמת, בסוף המצב אצלו היה יותר טוב מהמצב שקורה היום. עם הפרויקטור, עם הפרויקטור. שאלה לסיום, כבוד השר, הציבור החרדי נראה כאילו יחסית מאוחד או לא מחולק. מאוחד. אני רואה, נכון, כי אני זוכר בבחירות שהיו, אחרי הבחירות המוניציפליות, את הדם הרע, הפוך, זה לא קיים עכשיו. זה ריפה, דווקא השבר נראה לי ריפה, אני חושב שכבוד השר הסכים איתי. יש לי יחסים מצוינים, גם עם הרב גפני, גם הרב דרי, עובדים ביחד, ולא תצליחו לעשות שבר בינינו. אני האחרון שרוצה לעשות שבר בציבור החרדי. תודה רבה. מה נאחל לך? שנה טובה ומתוקה. שנה טובה ומתוקה וכתיבה וחתימה טובה. כתיבה וחתימה טובה. לך, לכל ישראל. לך, לכל משפחתך וכל ישראל. תודה רבה, יישר כוח. טוב, אבי גרינצק, בוא...
נצא לפרסומות. רוצים שנצא לפרסומות? תחכה. מיד אחרי הפרסומות יהיו פה עוד אורחים מאוד מעניינים. אולי שרים. אולי ראש הממשלה יעבור ויגיד לנו שלום. אולי לא. פרנסה, אל תלכו לשום מקום. 5 דקות וחוזרים. אתם חוזרים אלינו בליבו של יום דרמטי בכנסת, בלילה אנחנו נדע יותר, מקודם היו פה שאירו שנלך לבחירות, למרות שרוב הסיכויים שלא, לפחות אתמול ראש הממשלה נראה שהיה מתרצה, מצד שני הוא ביקר את ניסן קורן ואת השמאל, את גנץ. הוא אמר, אבל נתניהו בסוף אמר, אני מקבל את מתווה האוזר. זאת אומרת, נתניהו השאיר מאוד מלכד פה את גנץ, כי גנץ כאילו, אתה יודע, האוזר זה מהמחנה שלו, זה מהגוש שלו בקואליציה, והוא לא יכול לבוא ולהגיד, אני מתרפד את ההצעה הזו. ההצעה שהגיעה מהמחנה שלי, מהאוזר איש גנץ, כעת ממלכדת אותו. אני חושב שהערב לא תיפול הממשלה. מה האימור שלך? אתה שמעת מקודם את הכתב שלנו. אני חושב שהוא אימר אימור חריג. יש מוסכמה, יש כמעט מוסכמה פה מקיר לקיר, שכנראה שהערב יעבור חוק האוזר הנדל, נקבל אורכה של עוד 120 יום, והשאלה הגדולה זה מה יקרה בדצמבר, בתום אותה אורכה, וכאן האימור הרווח יותר, שאז כן נלך לבחירות בעוד 4 חודשים. כלומר, בעוד 4 חודשים, כן. עכשיו בוא תסביר לי את ליצמה, את השר ליצמה, את הזכיחות שלו, את ה... הוא נראה לי מבסוט מהחיים. תראה, יש מקום שקצת שהנציגות החרדית... ארי, בוא שב איתנו בינתיים. הנציגות החרדית כולה קצת משועשעת פה מהמתפתח. כי מצד אחד, החרדים לא רוצים בחירות מכל הסיבות. קודם כל, למפלגות אין כסף. למפלגות הקטנות אין כסף. אכלו להם את זה קמפיין אחרי קמפיין אחרי קמפיין, הם כולם, אין לו נשמות. דבר שני, מצד, הם לא מפחדים על המנדטים. את המנדטים שלהם יקבלו בכל מקרה. נציגו, גם יהדות התורה, גם ש"ס, יקבלו את המנדטים שלהם בכל מקרה. אבל את יודעת שהתמקמו במשרדים, עד שסימו מסע מתן קואליציוני, עד שסידרו את הדברים, להתחיל את כל זה מחדש, זה כאב ראש. וגם יש את הנושא של תקציב הישיבות, למרות שהוא הוסדר אתמול, הנושא שהוסדר... תקציב הישיבות הוסדר. על הנייר. אם אנחנו מקבלים את החוק... תגיד לי, יש משהו פה בטוח במדינה הזאת, בכנסת הזאת? לא, מה שהיה אתמול, זה, אנשים לא שמו לב, ועדת הכספים, מה היה בעצם? אישרו הערכה של 120 יום, שבהם התקציב ימשיך להיות לפי 1 חלקי 12, פלוס 11 מיליארד שקל, שהמדינה תוכל, שר האוצר יוכל לנווט אותם לפי ה... בתאום עם אגף התקציבים וכו'. ומה הרעיון של 11 מיליארד שקל אלה? זה בדיוק בשביל ההתאמות האלה, בשביל הדברים שנדפקו, שתקציב 1 חלקי 12 לא מכסה אותם בצורה נורמלית, אז באים 11 מיליארד אלה לתת קצת מרווח נשימה לממשלה. ארי גלר, יצרנו פה סתם ציפייה? לכאורה כן, למרות שאתה יודע, צריך לומר, מהרגע שאתמול נתניהו הודיע שהוא מקבל את המתווה, אז אנחנו מבינים שכחול לבן, הדרך היחידה שלו לא לקבל את המתווה היא בחירות, ובחירות זה לא דבר שהם רוצים, כי הם המפסידים הגדולים. ולכן, אז עד אתמול הציפייה הייתה מוצדקת, עכשיו אנחנו חוגגים את הציפייה של אתמול, אם תרצה, וגם כאן, תראה, צריך להגיד שההמשך החגיגה והכוננות שיש פה היא בהחלט מעניינת, כי אנחנו נראה פה האם יש שינוי בתקנון הממשלה בעצם ש... יעביר כוח שגנץ רוצה אותו אליו, האם יהיו פה, תהיה הקפאת מינויים, שוב, חלק מהנקודות שרבים עליהם גנץ וכחול לבן והליכוד, ולכן אנחנו היום בערב נדע מי קיבל יותר נקודות, וזה עדיין... נימור שלך, בחירות או לא? לא. אוקיי, ארי גלר, תודה רבה לך, בוא נפנה את המקום להילה שי וזנה מכחול לבן, נכון? נדמה לי. כן. ערב טוב לך. כתבתי לך בטוויטר, תבואי להתראיין. עניתי לך, שבא בשמחה. עד שענית, עשי טובה, יואו. הנה, הגעתי. טוב, כמה מילים על עצמך, מי את בעצם? לצופי ערוץ 20. פשוט יש לנו סדרה, אנחנו מכירים את חברי הכנסת מהשמאל, לכל הצופים שלנו כחלק מאחדות העם בחודש אלול. אז התבלבלת, אני אקום, כי אני לא מהשמאל. חלילה, הוא אומר לי שמאל. למה אתה אומר לי שמאל? לא, אמרתי, כחול לבן יש אגפים. כחול לבן זה לא שמאל. מרכז שמאל. מפלגת מרכז, יש בה חלקים של שמאל וימין. מהמרכז הקיצוני או מרכז הרגיל? אני חלק, החלק הימני במפלגה. אוקיי, איפה גדלת? בבת ים. בת ימית? כן. כמו כל הטובים, אני חושבת. עיתונאית במקצועי, ובעיקר מגזר ציבורי, שלטון מקומי, מרכז השלטון המקומי, חברת מועצה. הבנו שחבר הכנסת בני גנץ עומד, וכמובן שר הביטחון עומד להודיע הודעה. נכון. מה הוא רוצה להודיע? מתי סליחות מחר? אני לא יודעת. מתי תוקעים בשופר בראש השנה? אני חושבת שכדאי שלא נעשה לו ספוילר, אתה ואני ריקלין. בוא נשאל, אני אשאל את מה ששימון אולי לא שואל בעל השולחן. תקבלו את מתווה האוזר? אנחנו נקבל את מתווה האוזר. זאת אומרת, אין בחירות סופית. אני מאמינה כי ראש הממשלה הודיע אתמול שהוא מקבל. אם כולם מקבלים. אם ההיגיון שלך היה עובד, ואני מקווה מאוד שהוא עובד, ואגב, אני אופטימית, אז לכן אני חושבת... מה יכול להשתבש? מה הבעיה?
נתניהו אתמול אמר הגבלם ועדה. כל העדה שמה מקבלים את המתווה. אני מסכימה, ויכול להיות שכל הסיפור הזה זה בשביל אחר. אז למה הופסק המסע ומתן בשעות האחרונות? כי יש הרבה עוד על מה לדבר, זה לא קשור. יש פה אבל המתווה עצמו התקבל, זאת אומרת, כן. הערב אנחנו עוברים בשלום. נכון, הערב בחירות אנחנו בדצמבר. עוברים בשלום. בחירות, כן, כשראש הממשלה יחליט שהוא רוצה בחירות, אז יהיו בחירות, את זה אנחנו כבר יודעים. כלומר, אתם עושים מה שראש הממשלה אומר בעצם. זה לא קשור שאנחנו עושים מה שראש הממשלה. אם היינו עושים מה שראש הממשלה אומר, אז אני מניחה שלא היינו מגיעים עד שעת השין. אנחנו עמדנו על העקרונות שלנו בשביל הציבור שלנו. ואני מניחה שבגלל זה באמת היו חריקות. אני חושבת ששני הצדים עכשיו צריכים לגלות אחריות ולשים את הסגה הזאת מאחורינו, כדי שיאללה, נחזור לעבוד. אני, יש לי אישית כמה הצעות חוק שעומדות ומחכות. כמו מה? תני דוגמה להצעת חוק שלך. כמו למשל הזוגות הצעירים, המתחתנים, שלא קיבלו, ששילמו מקדמות עבור אירוע שמעולם לא התקיים, ועד היום ממשיכים להוריד להם צ'קים. זה מאבק שאני לקחתי על עצמי ואני נלחמת עליו. כמו למשל ביטול הגדרת עקרת בית, שזה הגדרה מיושנת אישה מ-1954, שקובעת שאישה תהיה עקרת בית ולא גבר, אפליה שגם אפלה את הגברים, אבל גם פוגעת בשוויון. יש הרבה הצעות חוק שיושבות ומחכות שם. והגיע הזמן שנחזור לעבוד, בשביל זה אנחנו... את יודעת, כל הזמן מדברים על האופציה של ממשלת 61 שאולי תקום, שיפילו ויסדרו. קיבלתי איזו פנייה מאז שהתנכנס לכנסת, קיבלתי איזו פנייה בנושא הזה של אולי יש מה לבדוק אתך, את ימנית וזה, אז אולי תוכל להצטרף לגוש. כי שומעים על כל מיני אנשים שמתלבטים בזה. דיברו איתך על זה באיזו צורה? אני חושבת וסומכת עליכם כאנשים מקצועיים, ואם אתם כאלו... נמצאיק במיוחד מקצועי, אני פחות. אז ודאי אתם יודעים שלי אין מנדט לתת, אני... כל חבר כנסת יש לו היום מנדט. לא, לא. לתת או לא לתת זה שאלה אחרת, אבל כל אחד יש לו מנדט ביד. לא, זה דבר מאוד ברור ומובן. מי שנכנס על החוק הנורווגי, אלו חברי כנסת שמושאלים למעשה, וברגע שאם אנחנו נרצה לעזוב מסיבה כזו או אחרת, השר יחזור, ולכן זה לא רלוונטי. אה, זאת אומרת, זה בכלל לא רלוונטי. נכון, ולכן הדברים האלו נחסכו ממני. תגיד, אם יהיו בחירות. חבותיי, ואנחנו יכולים להתרכז בעשייה. אם יהיו בחירות, אילה, אם יהיו בחירות, כחול לבן רצים לבד? אני לא יודעת, אני חושבת שמוקדם לומר, מוקדם להסתכל. מוקדם? הערכת את השאלה, שאלת רצים לבד, כחול לבן רצים? לא, לא. לפי הסקרים, הקצב שלכם בסקרים לא נעים. אני לא יודעת, יש עליות, יש ירידות, כחול לבן פה, ראש הממשלה החליפי מר בני גנץ הודיע שהוא ירוץ והוא פה כי הוא החליט שהוא... ולא אשכנזי בראש? נשאר, לא. בני גנץ ימשיך ויעמוד בראש בכל מצב, ואני מקווה מאוד, גם היום שאנחנו עומדים, באמת, אם אולי... עמית סגל שנמצא איתנו פה אומר דברים אחרים לגמרי, אני חייב להגיד לו. אנחנו יכולים לצפות. עמית, מדוע אתה חושב שהיא טועה? קשבתי לה. כן. באופן כללי. היא אומרת שבני גנץ ימני. עוד לא הסכמתי מה שאמרת. אגב, לא שמעתי מה אמרת, אבל אני בגלל. אז איך אתה לא מסכים? באופן אוטומטי. אני לא עובד בשורת הגאולה אם איתי מצורה היא תבוא. בסדר גמור, מה שלומך? כן, אנחנו משדור חי. התגובות זרמה? התגובות יפות. אולי תיתן איזה תובנה שלך, או שאתה רוצה כסף על זה. אני אגיד לך למה באתי. כן. אתה מצייץ בטוויטר כל הזמן שאני כבר צריך לבוא לערוץ 20. זה נכון. אני מחכה על הטלפון. הסוכן מחכה, ו... עמית, לפנות... אז אחיתי, הגעתי עם עמית ביחד. אז אם יש איזה הצעה... רגע, יש על מה לדבר? קודם תבוא, נשב, נניח את האיבה מאחורינו. יש איבה? איך היה בחנן מרגלן היום? זויין, תודה רבה. טוב, תן לנו עזרה פוליטית. פעם דודה שלי התלוננה בפני דוד שלי, שהוא לא אומר לה... הוא אף פעם לא אומר לה מילה טובה, אז הוא אמר לה, בבקשה, גלידה. אז אתה רוצה הערכה פוליטית. גלידה, קיבלת גלידה. לא יהיו בחירות, זה הערכה כרגע. לא יהיו בחירות. לא יהיו בחירות, אבל עוד 4 חודשים יהיו. הסבירות שהממשלה הזאת הוציא את שנתה היא לא גבוהה, נגיד את זה ככה. כן? אז היא גם תיאלץ להיפרד מהכנסת. אני אמרתי לה לפני, בבחירות, נכון? נכון. כשהם התאחדו, אמרתי לה, תראי, ביום שבו מרץ ועבודה וגשר התאחדו, והוא הועל איזה שעתיים, והם קיבלו 12 מנדטים בסקרים, וכחול לבן היו על 29. אמרתי לה, עדיף להיות מקום 40 בכחול לבן, ממקום 10 בעבודה גשר מרץ. מדהים. צדק. צדק. כי בדרך כלל עמית סגל הערכות שלו לא משהו. אבל הפעם הזה, אתה יודע, גם שעון מקולקל צודק. אם כי אגב, בהקשר אליך, שתדע ששעון דיגיטלי לא צודק אפילו פעמיים ביום. והיית אומר שאני שעון דיגיטלי? אתה השעון הדיגיטלי של הפרשנות. עמית סגל, תודה רבה. אין בעד מה. בכיף. תגידי, אנחנו שומעים גם על ויכוחים בתוך כחול לבן,
גבי אשכנזי כאילו מערר על המנהיגות של בני גנץ, זה נכון, זה סיפורים. לא, זה סיפורים, מנסים למלא לכם קצת זמן מסך, וזה בסדר, כל אחד עושה את תפקידו, אין שום בעיה עם זה. המנהיגות של שר הביטחון ברורה, וידועה לכולנו. רגע, אבל אייזנקוט יהיה מעל אשכנזי או מתחתיו? אייזנקוט לא אצלנו, לא מצטרף אלינו. ודאי, זה כותרת. את אומרת כעת, הוא לא בדרך אלינו. אתה יודע, אני אגיד לך משהו מאוד נאיבי. את בטוחה שאת יודעת? אני אגיד לך משהו נאיבי ומדהים. אני לא מאמינה שאנחנו יושבים פה עכשיו, כבר השעה, אני מניחה, כמעט 8 בערב. עוד מעט יזיקו אותך להצבעה כבר. ואנחנו מדברים על בחירות. חברים, בחירות, רביעיות. כי גנץ מודיע שהוא יגיד משהו מיוחד. גנץ עומד, עמית לא סיפר לנו מה גנץ הולך להגיד. חבל, הוא לא חבר. יש בעיות במסע ומתן. תראה, לטוב ולרע... אז אנחנו מתוחים. לטוב ולרע, אם יש דבר אחד מוחלט, אני חושבת, בכל הסגה הזו, המצערת הזו, זה שאנחנו בעצם נתונים להחלטתו של ראש הממשלה, אם ירצה בחירות, יהיו בחירות, לא ירצה בחירות, לא יהיו בחירות. לא משנה עכשיו התפאורה. התפאורה יכולה להיות עכשיו... ראש הממשלה ביקר אתמול במילים מאוד קשות את ניסנקורן, את חבר הכנסת ושר המשפטים ניסנקורן. וזה בסדר, הוא יכול לבקר את ניסנקורן, אני מצרה על הצורה ועל המילים, ואני חושבת שחשוב לשמור על ענייניות. אין בעיה בזה שסוגרים תיק בלי לספר לכולם. ראש הממשלה זה ממש כאב לו, ראיתי שזה מדבר מדם ליבו. אותה עם קולגה למפלגה. לא, אם זה שאלות קשות, אז זה בסדר. אני לא אוהב לשאול שאלות קשות, אני אוהב להערך בכיף. יש מקומות כמו... זה סיפור נראה לי שבכחול לבן קצת מתבאסים איתו, שלא ידעו. למה? אני חושב שגם כולם לא ידעו, גם לא היו מודכנים כולם. לא, לא, חברים. אבל מה, איך נראה? סיפר לכם ניסן כהן שסגרו לו את התיק? חברים, זה סיפור ישן שאנחנו מודעים אליו מ-2017. כל חברי המפלגה הם מודעים לזה, שהיה תיק שהיה חקירה ונסגרה? למה זה לא פורסם? חברי המפלגה ידעו בזה. אז רק עם ישראל לא ידע בזה? מדובר בעוד בלון ניסוי של ראש הממשלה, שמנסה קצת להסיט באמת את הדיון מהעובדה שהוא מושך לבחירות, וזה בסדר. זה חלק מהמשחק הפוליטי. אנחנו לא מתרגשים, ודאי שניסנקורן לא מתרגש מזה, ואנחנו ממשיכים. אני רוצה לשאול אותך כחברת כנסת ואזרחית, את רואה את ההפגנות בבלפור, את רואה את המיצגים שעולים שם, יש שיגידו שגם את האלימות שקורית שם, מה את אומרת על הדברים האלה? על הקריאות לשרה נתניהו, עברי המין, וכל הדברים שאני לא רוצה לחזור עליהם. אני חושבת שמצד אחד באמת הזכות להפגין היא זכות מאוד מאוד בסיסית, שאגב זה אינטרס שלך ושלי לשמור עליה ושתשמר. מסכים. אבל תראה, היה פה השר ליצמן לפנייך. די, שאלת שאלה. אוקיי, רציתי לשאול ולהוסיף עוד אחת, אבל בבקשה. אתה מוזמן. השר ליצמן אומר, תראה איזה קטע, בהפגנה בבלפור זה מסיבת הדבקה ענקית, כולנו מסכימים שצריכים להפגין, אף אחד לא מדבר בתקשורת, הם מדביקים ומסכנים את כולנו. על החרדים, גם בחוץ, בחוצרות, לתת להם להתפלל, זה גבלת, אוי ואווי, שוב החרדים מסכנים אותם. אין פה איפה ואיפה? אני חושבת שהדברים האלה הם דברים שבאמת לא משנה באיזה רמה, ראוי שיבדקו. אגב, דיברנו גם על הפגנות החרדים, אני רוצה להגיד לך, כמי שיושבת בכמה ועדות שזה עלה, דיברנו על כך שצריך לבדוק את העניין. אבל אני רוצה לסיים ולומר, המיצגים האלה, איפה שהם לא היו. זה לא משנה בכלל. זה הפגנות שמאל, או זה הפגנות ימין, הן מכוערות בעיניי, הן לא צריכות להיות חלק מהשיח, ואגב, הן רק משרתות, אני חושבת, את הצד ההפוך, שרוצה באמת למקד את הטענות שלו לכאן או לכאן, ולא משנה מה אני חושבת. חבל, מצער, ואני מקווה שלא יחזור על עצמי. תגידי, לסיום הקורונה, לדעתך, מתי תעזוב אותנו? לא, זו השאלה, אתה יודע, זה... כן, בואו תעמדו פה, כשאתם מדברים, תוכלו לקבל תהילה. עמית, לא סיפרת לנו מה בן בניגנץ לא יכולה להגיד. אני לא יודעת לגבי תהילה. אגב, איזה מזל את? תלה. תלה, את יודעת שגם עמית מזל תלה? כל הטובים הם תלה. אני תאומי, מה את? סליחה. סליחה, צפים. ראשון לראשון? יפה מאוד. הילה, אני יודע שלא רגעים, פשוט אנחנו מאמינים בשמיים, ופשוט גרינצייג מאוד בקטע של מזלות. לא, רחוק מזה מאוד מאוד. הכל בסדר, אבל אתה יודע, שאלת שאלה שאני חושבת שהיא בעצם האסירה. אין מזל לישראל, אנחנו יודעים שאין מזל לישראל. יש מחלוקת בגמרא על זה. יש מחלוקת בגמרא. אנחנו נוקטים שאין מזל לישראל. צדיקים. קינת סופרים תרבה חוכמה. הוא מאוד מקנא בי. נראה לי מתאים לכם, אבל באמת, בסופו של יום, אני חושבת שאנחנו קצת שוכחים. עמית, אני באמצע שידור, זה פוגע. אוקיי, סליחה, כן. אנחנו שוכחים שאנחנו נמצאים בעיצומו אולי של המשבר הכלכלי הגדול ביותר שהיינו בו. לא, היינו ביותר גדול, אני אגלה לך. היינו ביותר גדול ב-2002. גדול, בסדר. וגם משבר בריאותי באמת לא פשוט,
עדיין במה אנחנו מתעסקים, אנחנו יושבים פה ומדברים בחירות או לא בחירות, בחירות רביעיות. אתם יודעים, אני עדיין לא שכחתי את הכותרות בין הבחירות השניות לשלישיות, וגם אחרי השלישיות, בושה, בושה, בושה אם תגררו אותנו לעוד מערכת בחירות. אני חושבת ששני המנהיגים צריכים לעשות את שנייה, אני אשמח לסיים. בחירות לא מזיקות לכלכלה. תן לסיים. שני המנהיגים צריכים לעשות ההחלטה הנכונה כדי למנוע בחירות מעם ישראל. אני חושבת שהדבר האחרון שאנחנו צריכים עכשיו זה בחירות. אנחנו צריכים להתעמק ולהעביר חוקים. בסופו של יום זה יורד לדאונלוד הכי פשוט. חוקי קורונה, חוקים שיטיבו עם הצרכן בצרכנות, בכיס שלו, מבחינת מערכת הבריאות, הבירוקרטיה, הרגולציה וכל הדברים האלה. בזה אנחנו צריכים להתעסק, בזה אני צריכה לעשות כנבחרת ציבור, ואני מקווה מאוד שתינתן לי האפשרות לעשות את זה. אני רק אוסיף לך מילה, בחירות לא מזיקות לכלכלה, בחירות עולות כסף למדינה. דווקא בסיפור של הקורונה, שצריך להזרים כסף למשק, כמו החלוקה של כל הכספים לאנשים, בחירות מעודדות אפילו. אז זה, אני לא מסכימה איתך. זה להוציא עוד 2 מיליארד שקל מקופת המדינה, ולתת לאזרחים, לקמפיינרים, לנציגים בקלפיות, לעובדים. עם כל הכבוד, לעובדים. אני מגיעה מהשלטון. אין בעיה בבחירות. אני מגיעה מהשלטון המקומי והמגזר הציבורי, ברגע שיש בחירות, הכל משותק. משרדי הממשלה, זה לא בעיה אחרת. זה תוצר של בחירות, זה לא רק אותם 2 מיליארד. נכון, אבל זה קשור למשילות, זה נושא של משילות. ולכן אנחנו צריכים לדאוג שזה לא יקרה. חברת הכנסת, אילה שי וזן, כחול לבן. נכון. תודה רבה, השכלת אותנו מאוד. תודה לכם, שמחתי. שיהיה לך חודש אלול משמעותי? לא, סליחות, חודש הסליחות, כפרה, מחילה. כבר כפרה? חכה, מתחילים להגיד סליחות, אתה לא אומר כל בוקר, תגידי. מדהים אותי, אני לא מסכים איתו על כלום. פרנסה, אל תלכו לשום מקום, הדרמה פה בכנסת בעיצומה, וגם אם לא, אנחנו נעשה לכם אחת. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו בעיצומו של הדרמה, בעיצומו של הדרמה שיש כאלה שיגידו שאין דרמה, אבל עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. ערב טוב לעורך דין יוסי פוקס, אצלנו באולפן. שומעים אותי? יוסי פוקס. שומע אותי? שומע, אני שומע אותך. צויה. כן, אתה שומע אותי? בהחלט. אוקיי, אני רוצה להתחיל איתך בעניין של ההפגנות בבלפור. אני רוצה לנסות להבין איך זה מצב שזורקים אבנים על שוטרים ושוברים לשוטר צלע ושמים לו ברגל פלטינות. איך בסוף נוצר מצב שהשוטרים הם האלימים ולא המפגינים? אתה יכול להסביר לי את זה? כן, אולי בטרם נשיב לשאלה גם נוסיף אמירה של חבר הכנסת רם בן ברק שאמר היום בעצם שאין דין עמונה כדין בלפור. כדין בלפור. הוא אומר דבר מדהים. הוא בעצם בא ואומר למתנחלים, מותר לשבור ידיים ורגליים, אבל האנרכיסטים שקוראים לנתניהו, כאילו הוא אנס את הנערה באלת, עם שלטים שזה לא יאומן מה שרואים שם, שמה אסור. לכן, יש פה צביעות מתחילה ועד סוף, זה ודאי. תראה, אין צל של ספק, ואנחנו בתוכנית שלך עקבה אחרי ההפגנות בבלפור, אני חושב מתחילתן. ואין צל של ספק שלא ראינו שום הפגנות של אנשים בשל בעיה כלכלית. ראינו אנרכיזם, ראינו פעולות של אלימות, ניסיון לפרוץ לבלפור. וכידוע, ככל שיש יותר עצורים בהפגנות, בדרך כלל, זה אומר שהיו יותר מעשי אלימות. אני לא בא לומר שהמשטרה היא תמיד תלית שכולה תחלת. אנחנו יודעים שלעיתים המשטרה נוקטת, נאמר, באלימות יתר. אבל באופן עקרוני, צריך לבוא, אתמול שידרו אחרי זה, בסיפור הזה של הסגן ניצב, שידרו אחרי זה, ראיתי את זה ברשת, את כל מה שקרה שם, הוא קיבל אגרוף ממפגין. מי שנותן אגרוף לשוטר, לפי החוק העונשין, יכול לשבת במאסר בין 5 ל-7 שנים. צריך להבין את זה. תקיפת שוטר זה עבירה חמורה מאוד. ולכן אני חושב שטוב שהוא קיבל גיבוי ממפקד מחוז ירושלים. אבל אתה שומע, אתה שומע, רגע, אתה שומע מה רן בן ברק אומר, דין עמונה אינו כדין בלפור, אני לא מצליח להבין את הסיבה. ואני גם לא מצליח להבין איך קושרים בין מעשי האונס המזעזע באילת, שכמובן כולם מזועזעים ממנו, בצדק, לבין זה, לבין, ברור, לבין האשמה של ציבור שלם, אתה מספר על השלט הזה בבלפור, שזה מתחיל מ... אני לא רוצה לחזור על המילים האלה. איך ראש הממשלה קשור לאונס באילת? אני מנסה להבין. אז קודם כל ודאי שאין שום דרך בעולם הגיונית לקשור בין הדברים, אבל כאשר, לכן אני בא ואומר, הדברים קשורים. כשמחנה רק לא ביבי בעצם סימן מטרה, והמטרה היא הדחת ראש ממשלה, בעצם כל הדרכים קשרות להשגת אותו מטרה. לדעתי אגב,
האנרכיזם הזה פוגע בהם ולא מסייע להם, אבל מבחינתם, כל הדרכים קשרות. ואני רוצה לומר בצער, שבמובן מסוים הם מקבלים מטריית הגנה מבגץ. כי כשבגץ אומר, בעתירה של רן קרמי בוזגלו, הוא בעצם בא ואומר שאין דין ההפגנות נגד אוסלו בבלפור, שהוגבלו במרחק, בשעות, ובכל הדברים האחרים, לבין ההפגנות הללו שלא הוגבלו בכלל, אז בוודאי שזה רוח גבית לאותן פעולות אלימות. אי אפשר לקרוא לזה משהו אחר. אני אפילו הייתי יותר בוטה ממך. בעיניי, כאשר היועץ המשפטי לממשלה מורה לחקור רק את השוטרים ולא את המפגינים, הוא בצורה מסוימת מתיר את דמו של ראש הממשלה, כי השוטרים מבינים לאן הרוח נושבת ושהם צריכים להיות מאוד עדינים. אבל אנחנו התבשרנו שעורך דין שפטל הגיש שאילתה, הגיש ערעור. מדוע יש הבדל בהפגנות מול בית ראש הממשלה להפגנות מול בתים של אנשים אחרים? ותנסה להסביר לי אתה, הפרשן המשפטי שלנו, איך זה שאצל נתניהו זה שונה מכל האחרים? מה הסיבה? אז שוב, צריך להבין דבר אחד. דבר אחד מבחינה משפטית הוא ודאי זה, שאישי ציבור, פוליטיקאים, לא יכול להיות שום הבדל ביניהם. לא יכול להיות שום הבדל, זה ודאי, בין הפגנה נגד נתניהו או נגד מישהו שבאופוזיציה, או אגב, בדעתי, גם נגד נשיאת בית משפט העליון. יש כאלה שניסו לעשות הבחנה, שאלו נבחרו ואלה לא. אני רוצה להזכיר לאנשים, גם שופטים, זה לא מינוי, יש ועדה לבחירת שופטים. אני לא רואה הבדל בין הדברים. אם רוצים לייצר הבדל בין אדם פרטי לחלוטין, שהוא לא איש ציבור, לבין איש ציבור, לגבי ההגבלה, הגבלות כאלה ואחרות על הפגנות, אפשר למצוא לזה בסיס משפטי לחילוק. אז אני לא יודע בדיוק על מה עורך דין שפטל מתכוון, אבל ודאי שלא יכול להיות שום הבדל בין הפגנה מול איש ציבור זה או איש ציבור אחר, ובין הכללים, כפי שאמרתי. ואם יש הגבלות... עורך דין יוסי פוקס, אנחנו צריכים לסיים. אתה רוצה משפט אחרון? לא, בבקשה. אם יש הגבלות, הן צריכות לחול באופן שוויוני על ימין ועל שמאל, על חרדים ועל כולם. מה שברור לנו... חד וחלק. מה שברור בהיגיון כנראה לא ברור לאנשי החוק. תראה למשל את הפעלת המכתזיות לעומת שעות השידור, שעות ההפגנה. הכל אפליה, כאילו יש להם יחס... זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. כן, בהחלט. המציאות עולה על כל דמיון. אני בטוח שהוא בשוק. המכתזיות זה נשק רגיל בהפגנות חרדים. כן, אבל נגד שמאלנים זה אסור. רגישים למים, אולי הם רגישים למים. הם מאוד רגישים, הם רגישים בכלל שמפריעים להם. הפרשן המשפטי יוסי פוקס, תודה רבה לך שלנו. תודה. ערב טוב לחבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד. ערב טוב, שמעון. תגיד לי, מה קורה פה? יש פה דרמה או אין פה דרמה? לכאורה הכל פה קצת רדום. מצד שני, כשאני מדבר עם אנשים, אני שומע גחלים. אנשים לא סגורים. אתה כחבר כנסת בכיר בליכוד. אגב, מאיפה אתה? ירושלמי. תספר כמה מילים על עצמך. אני... 15 שנה האחרונות, בוא נאמר, שני התפקידים המרכזיים שעשיתי, אחד זה ראש המכללה למדינאות, ומוסד שמטפח צעירים בדיוק כדי שכשהם יגיעו לעמדות שומרי הסף, שהזכרת, הם לא יעברו לאזורית כשבא להם. אתה יודע. שזה, כן, שזה, יעברו מאישית לאזורית. כן, שזה מה שקורה לפעמים, כמו שתיארת קודם, כן, את הסלקטיביות באפליה וכו'. אז אנחנו מטפחים צעירים, רציניים, מעמיקים, כדי שיגיעו לעמדות המפתח. אמרתי לא מזמן ש... רק היו משקיעים בנו בזמן, מי יודע? אתה יודע מה יוצא מאיתנו, כן. הליכוד, אתה יודע, יש ביקורת לפעמים עלינו בליכוד, על זה ש-40 שנה אנחנו בשלטון ולא הצלחנו תמיד לממש. יש עמית, יש בזה משהו. אני אומר לך. הנה, גם כן אתם הולכים לוותר. אתם הולכים לוותר על המפכ"ל, על היועמ"ש, על הפרקליט. דינה זילבר, תמשיך בתפקידה? הליכוד ב-77 בא עם הערכים הנכונים, בא עם הרעיונות הנכונים. נכון. אבל הג'נטלמניות הפולנית של בגין, הוא חשב שהסיביל סרוונטס ישרתו את כל שלטון באשר הוא, וזה הופרח מכל וכל ב-40 שנה. יש שופטים בירושלים. הופרח מכל וכל, כן. לגמרי. לא, התברר שלא רק שיש שופטים, אלא שהם חושבים שהכל שפיט, והם מחליפים את כל הרשויות האחרות. ואם יש משהו שקורה כאן, שאלת על הדרמה הערב, אם יש דרמה או חצי דרמה, כן. היא על דבר אחד, שאנחנו... ואני חושב שהציבור צריך לדעת את זה, כי בסופו של דבר אנשים מודאגים היום מהרבה דברים אחרים, מי פותח את שנת הלימודים, ולמי יש הסעה, ולמי יש פרנסה, וזה בעצם המצוקה היומיומית. כן, אבל אנשים מצוקה לפי על זה, על המינויים האלה. מה שאבי אומר, שידע הציבור, אנחנו נאבקים על הפסקה של ההשחתה, לא פחות מזה, של המערכת הציבורית בישראל. על זה... מי משחית את המערכת הזאת? העובדה שקבוצה קטנטנה,
אתה באמת שואל? כן. העובדה... יש לך פרקליט שסגר לשר משפטים תיק, ושר משפטים שאתה... אבי, תן לו! בוא ניקח את הדוגמה האחרונה, הנה, שאבי מעלה, בוא ניקח את הדוגמה האחרונה, הרי הבעיה לא הייתה... הבעיה החמורה היא לא בסגירת התיק, לינסן פורן. בעיתוי של סגירת התיק. לא הבעיה, זאת לא הבעיה החמורה, זאת הבעיה הקטנה. לפעמים עושים... זאת השחיתות הקטנה. מה השחיתות הגדולה? שזה יושב כל הזמן. שהתיק נשאר פתוח. שיטת התיקים הפתוחים. ואז שהיועץ המשפטי שואל, האם עדיין רלוונטי המלצה שלכם אז, ולפי איך שהוא בא להם בעין, הם מחליטים אם זה טוב או לא. אחר כך ויינשטיין מחכה 3 ימים אחרי שיגמר ההתיישנות של השיפוט הצבאי וסוגר לאשכנזי, וכל השיטות הידועות. זה אתם, עמית, אתם לא הצלחתם למנוע את המחדל הזה. אז אנחנו, על זה אני כאן, ועל זה אנחנו כאן הערב, על העובדה שלפחות 60 או 59 מנדטים לא מוכנים לזה שקבוצה קטנטנה עם גלימות מכובדות יחליטו לציבור איך הוא יתנהג ואיך הוא יתנהל בואו דבר איתי על הערב. האם סיכום, לכאורה, גנץ הסכים, נתניהו הסכים, אין בחירות? אם גנץ הסכים, כלומר, אם גנץ עומד מאחורי הסיסמה שלו ישראל לפני הכל, אז לא יהיו בחירות. אם המאבק... אני רוצה שתבל דווקא על התפקידים האלה שאמרת, כי התחושה היא שכאילו פתאום יש התקשות של הליכוד על המפכ"ל. ובוא נגיד את האמת, מתוך 3 התפקידים הפנויים, המפכ"ל הוא הכי שולי. התפקיד שבאמת חשוב לנו זה היועמ"ש, שזה עוד שנה, הפרקליט המדינה, וגם מפכ"ל. אני ראיתי את המעורבות, כולנו ראינו, בתוכנית עובדה, את המעורבות של המפכ"ל ההוא. אלשיך. כן, שהייתה מעורבות, הוא לא התבייש הרי לומר בתוכניות טלוויזיה. בסוף לא הוא מכתיב את מערכת המשפט, יועמ"ש זה האיש החזק. כל... אנחנו עומדים על זכות הציבור להיות חירותי, קרי להחליט את ההחלטות שלו על ידי נבחרי הציבור. עמית, אתה לא נראה לי מה הסיכוי, זה ברור. מה הסיכוי שבסוף... אני לא בחדר הסגור, אני לא בחדר הסגור. התחושה שלך. אני אומר פשוט על מה לא נוותר ועל מה אנחנו כבר ויתרנו. זה לא סגור שלא הולכים לבחירות? הליכוד זה סגור, ראש הממשלה אמר בגלוי. אנחנו המפלגה שהכי ויתרה... עם 36, הרי לא יעלה על הדעת המציאות הזאת, 36 מנדטים נתנו למפלגה קטנה, פריטטיות בכל. לא לאפשר את הוועדה המשותפת, שהיא תהיה פריטטית, ועדת המינויים, ולהתעקש להמשיך, לנהל במחשקים, שאנחנו שומעים אחר כך, שהרי הציבור התעורר, זה נכון שזה בזכות תיק של ראש הממשלה, אבל הציבור התעורר, פתאום גם אני יודע מה זה פשפשים, ומה זה חקירות שפתאום... מה זה גרביים במקרר, מה זה גלית הפיסטו. חקירות שמשנים את הפרוטוקולים שלהם. אבל איפה אתה נחשף לכל הדברים האלה? אני שומע על דברים יותר גרועים. אז את הדברים האלו אנחנו לא מוכנים שיימשכו. זה המינימום שהציבור בגינו שלח. אני אומר שוב, לציבור יש דאגות רבות אחרות. אני חושב שזו הסיבה העיקרית שהביא לאנשים לקלפי. לציבור יש הרבה דאגות אחרות היום, וכדי שהתקציב, כדי, אני אומר את זה בשורה התחתונה, כדי שאנחנו נוכל לשחרר את הבסיס של התקציב, כדי שהממשלה תוכל לחזור לעבוד בהמון דברים שמטרידים את הציבור מצד אחד, ומצד שני שלא נוותר על הדבר הזה שבגינו הציבור שלח אותנו לכאן, שזה לשמור על זה שהוא יוכל להחליט בעצמו, לא שומרי סף יחליטו לו. אתה אומר, אנחנו לא מוותרים, אנחנו לא מוותרים על המינויים. הנושא של המינויים הוא על זה שלחו אותנו לכאן, ואנחנו לא מוותרים על זה. ראש הממשלה הודיע שעל זה הוא לא מוותר. זה מופיע בפשרת האוזר. מה שלא מופיע בפשרת האוזר לא מופיע. הם הסכימו לזה לדרישה הזאת? אני לא נמצא עכשיו בחדר הסגור, לא יודע להתקן אותך. אני יודע דבר אחד, שבני גנץ... אתה מפחד קצת, נכון? אני לא מפחד, אני בכלל לא מפחד ללכת לבחירות. לא, אתה מפחד אבל שיהיה איזה התגמשות או התקבלות. לא, אני מיום מסוקרן. זה ברור שבחירות בעת הזו... הן לא טובות, אף אחד לא חולק על זה. אבל... כדי לפתור את הבעיות העיקריות שמונחות על אזרחי ישראל. אבל מצד שני, לא להחזיר את אזרחי ישראל לשליטה של קבוצה קטנה של אנשים, בסופו של דבר, הרי מה אתה אומר, שמעון? אתה אומר שאנחנו נקבל פה החלטות בכל הנושאים של בריאות, חינוך, תקציב, אחר כך יבואו השומרים והשופטים, וינטרלו את כל ההחלטות, ויחליטו החלטות אחרות. אנחנו... עם התיקים, שיטת התיקים הפתוחים של יצחק היא נגמרה מבחינתנו. זה הכל. הלוואי שתצליחו. חבר הכנסת עמית הלוי, יישר כוח גדול. לא הבנתי מה ההימור שלך, אספי, בחירות או לא? אני חושב שלא. אני לא בטוח שלא נגיד הסיטואציה הזאת. אני הסתכלתי פה על בני גנץ, הוא בדיוק ירד פה לשירותים. אוקיי. הסתכלתי עליו ושאלתי את השאלה שלך. פרצוף שלו בחירות, כמה, זה לא פרצוף של בחירות. מה היה הפרצוף? עד כמה הוא הולך. זה נראה שהוא מאוהר, אבל הוא בדרך כלל מאוהר. אבל לפני... לא גנץ קובע, בסוף נתניהו קובע, אבל נעשה את עצמנו כאילו שזה לא נכון. לא, בנושא הזה אתה טועה. בנושא הזה זה מונח לפתחו של גנץ. של גנץ. לא מהיום, מונח לפתחו של גנץ. הליכוד אחרי, אנחנו נמצאים על הקו אחרי כל הוויתורים וכל ההסכמות וכל הפשרות. עכשיו זה נמצא אצל גנץ. חבר הכנסת עמית הלוי מהליכוד, תודה רבה לך, נעמת לנו מאוד. אנחנו נצא לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. תכף תהיה פה טל שלו, היא תשכיל אותנו. הדרמה בעיצומה, או שלא? לא, כבר לא. לא? כבר לא. הם מהססים פה. דואך, ועדיין מהססים.
הדרמה דואכת. גינצג, אני מודה לך, למרות שבינתיים תישאר פה, לך תדע מה יקרה. בוא נראה מה יקרה. פרנסה, תחזרו לנו מיד. אתם בתוכנית ריקלין ושות, אנחנו נמצאים בכנסת בעיצומו של דרמה או לא דרמה, הרוב אומרים שלא דרמה. אבל טל שלו, ערב טוב. ערב טוב. חושבת קצת אחרת. כן. את אומרת שכן יש דרמה. אני חושבת שממש בשעה הזאת, זאת השעה הכי דרמטית שהייתה אולי בכל היממה האחרונה, כי זאת השעה שבאמת כבר צריך לקבל את ההחלטה. כן תומכים בהערכת אבל הצביעו כבר על פשרת האוזר אנדר, הצביעו על זה, סגרו את הכל עד שש בבוקר או שאני טועה? לא סגרו את הכל, סגרו את החקיקה של התקציב. אוקיי. בין הליכוד וכחול לבן כל היום היו, היה מסע ומתן, מגעים, ניסיונות לשפר את הפשרה הזאת, ונכון לעכשיו, אבל אין סיבה שלא יעבירו את זה בכנסת גם, ואז יריבו את זה לא מקשיב למה שהיא אומרת, על מה הוויכוח? מה זה אין סיבה? נכון לעכשיו, ב-12 בלילה, אפייה יוצאת, אליסה מרץ הפלאות מגיע ואומר בחירות. האוזר אנדל זה לא סוף פסוק מבחינת אף אחד, בסך הכל עוד 4 חודשים. בסדר, אבל ראש הממשלה... אבל עובדה שיש ויכוח. אבל כבר את הוויכוח סיימו ועדת הכספים, אז עכשיו על מה יש לריב? אתה תמים. לא, גם את חוסר הסכמות האלה יכולים לפוצץ עליהם דברים עוד חודשיים, עוד שלוש. אני נראה לי שקל ואני שטסנו קצת. אני אגיד לכם משהו. רגע, צריך להגיד טל שלו מוואלה כמובן. אז אני אגיד שמשנות סיקור רבות של בנימין נתניהו למדתי דבר אחד. תמיד להיות חשדנית, כי דברים קורים ברגע האחרון. בדקה ה-90. בדקה ה-90. מופז, מופז לימד את כולנו את הלקח הזה. זה לא היה הדקה ה-90 אתמול, כשנתניהו בא והודיע שהוא תומך בפשרת האוזר. עכשיו זה הדקה ה-90. לא עוד עכשיו גם, עוד שעתיים שלוש. לפני, עוד לא, שעתיים. ב-9 צריך להתחיל להצביע. אם הוא לא רוצה שהפשרה תעבור, אז זה הזמן לעשות את הדרמה. תגידי, מה דעתך על מי שאומר, ויש מי שאומר, שדווקא אתמול מסיבת העיתונים של נתניהו מראה שהוא לא מתכוון בסוף לעשות את זה, לכן הוא מראש אמר, חיבק את האוזר. חיבק, אני בעד, ואחרי זה הוא יאשים את זה את מישהו אחר. אז לא לחינם קוראים לו הקוסם, אנחנו 24 שעות, 48 שעות. הוא ינוקה, הוא ינוקה, ינוקה. אני זוכר את מופז חוזר בו בין קריאה שנייה לשלישית, זה היה משהו כזה? זה היה פה, על אחד הדבי. אז אני כבר מפחד להמר בדברים האלה. 48 שעות העברנו כולנו בלנסות לנתח מה נתניהו הולך לעשות, נכון? עכשיו, גם ברגע הזה אנחנו ממשיכים לעשות את זה. זה אומר שיש עדיין ברגע הזה תרחישים. וסקרים, ובדיקת סיכויים. וקונספירציות הרבה גם. וקונספירציות. תראי, הציבור, ואני מודה שגם אני, לא מבין, אם הסכימו לדחות הכל בארבעה חודשים, והתקציב, ובסוף זה כאילו תקציב מה שנתניהו רצה, על מה הוויכוח? שימי את האצבע. מינויים, מינויים. הוויכוח הוא... אני לא מצליח להבין. הוויכוח הוא כאילו על פניו על מינויים. זה הנושא שתלוי. אבל בסוף זה בעיקר על הרצון של נתניהו להמשיך לקיים את השותפות הזאת. אתה צודק. אפשר לסגור הכל, אפשר לשים את המינויים בצד, יש פתרון למינויים. אבל היום בבוקר נתניהו בא ודורש שהמינויים יאושרו בהחלטת ממשלה לפני הצבעה במליאה. למה? אני חושב... למה? תגידי לי את, למה? אני חושב שאת מפחיתה קצת ברקם של המינויים, כי המינויים כן יש להם משמעות מאוד חזקה. המינויים חשובים! בפרט, בפרט... דינה זילבר תמשיכו לו לציבור הימני, זה נוסף. אני חושב שהפחד הכי גדול בכל הסיפור של המינויים זה לא מה שמתפרסם על המפכ"ל, הסיפור האמיתי, לדעתי, נתניהו רוצה התחייבות שניסנקורן לא יעשה שום צעד חד צדדי בסיפור של פרקליט המדינה. נכון. זה הדבר הכי חשוב, לדעתי. האם כחול לבן, עכשיו התחלנו לדבר על הפרטים, האם כחול לבן יסכימו להצבעת ממשלה לפני ההצבעה? לא, על זה אנחנו דנים, על זה אנחנו מתבחבשים, בעוד חצי שעה בני גנץ יבוא ויגיד... מה הוא הולך להגיד? הוא יגיד לראש הממשלה, הוא יגיד, אני החלטתי לתמוך בהצעה של האוזר ונדל, ואני קורא לראש הממשלה להיכנס עכשיו איתי למליאה, בלי לדרוש הצבעות בממשלה קודם על המינויים, בלי לדרוש שום נושא אחר, ואז נתניהו יצטרך להחליט האם הוא מוותר על הדרישה הזאת? זאת אומרת, גנץ יחזיר לו את הכדור מהנאום של אתמול. יש לי שאלה אחת. אם שתיהם אמרו בפומבי ויאמרו בפומבי שהם תומכים במתווה האוזר, אז בסוף יבוא האוזר, יגיד, אוקיי, זה המתווה שלי. הם יצטרכו כולם להרים את היד, אוקיי? אם אין במתווה את ההצבעות בממשלה קודם, אז בואי. רגע, יש פה ניוז מאחורינו, רק אני אגיד שממש מאחורינו עובר עכשיו רונן צור, היועץ האסטרטגי של גנץ. מה שאומר שיש פה, אנחנו ברגע הכרעה. כלומר, הוא לא סתם הגיע לפה. הוא לא סתם הגיע לכאן, הוא גם לא היה כאן בחודשים הקרובים. האחרונים. הוא הגיע כי אנחנו באירוע הכרעה משברי שיכול להתגלגל. אני חייב להגיד לך שאת מסתכלת אותך, כל האנשים שהיו פה.
אמרו לי, כולל הבחור הזה, הכל סגור, הכל זה, ואני כל הזמן אמרתי לכם, אני מריח... אבל שימון, יש מצב שאנחנו, אני כאילו פה אול אין, אז יש מצב שאנחנו מתרסקים. לא, אני לא אומר, יכול שבסוף יסגרו את זה, יכול להיות. אני אגיד לך, יותר מעניין אותי, לא היועץ אסטרטגי שגן, שם לא ראיתי הרבה אסטרטגיה, מי היועץ אסטרטגי שאבי ניסן קורן, זה אני חייב לדעת, הוא עובד, תשמע... אם יש מישהו שהרים את גנץ והפך אותו באמת לאיזה, למתמקח קשוח ולזה, זה ניסן קורן. איש בהסתדרות, נלחם כבר, ידע וזה, ואתה רואה... אני חושב שהפוליטיקה בהסתדרות, פה בכנסת, זה כלום לעומת מה שקורה בהסתדרות. מי שהיה יו"ר ההסתדרות, היה בהסתדרות שאני... בשבילו, את אומרת, זה משחק ילדים. בשבילו, זה משחק ילדים. שפה, לא שפה, ממציא את עצמו מחדש כל פעם. תגידי, בואי נעשה שני תרחישים, טל. בואי נגיד שעכשיו זה מתפוצץ, יש משחק האשמות, הולכים לבחירות. מתי הבחירות? ב-17 בנובמבר? כן. במקרה זה יוצא, שימו לב לצירוף מקרים כמובן, זה יוצא, גם ב, זה יוצא גם במקרה לבחירות של טראמפ, ואז יוצא הטקס ש... זה מדליק, בעיניי זה מדליק. זה מדליק, הכל כמובן בצירופי מקרים. יהיה גם בסנובל אולי לפני חכה. הכל בצירופי מקרים, הטקס עם האמירויות. מתשעות הביתה. אם אנחנו עוברים עוד 4 חודשים, בחירות במרץ. זה בחורף, זה קורונה. סוף החורף, זה אחרי הפוך, זה אחרי הקורונה. זה כבר במשפט של נתניהו ממש. זה אולי הנשיא ביידן נבחר בינתיים לבית הלבן. לא, לא באמת. מה זה לא באמת? שום סיכוי. לא יודעת, אני בוא לא... אתה לא יכול לדבר על זה? שימון, רגע, אתה עושה פה הימורים הערב. אני אומר שטראמפ מנצח, זה היא לא תסכים איתך. אני פה לא מאמרת עדיין, על הבחירות באמריקה, כשעד כאן אני לא מאמרת. אתה יודע מה יותר מזה, אני אגדיל לך. על הבחירות בישראל וכל אני אגדיל את ההימור. אני מאמר שטראמפ לוקח בפער של 30 אלקטורים ומעלה. אתה מגזים. אני מכיר את המפה. מה את אומרת, יהיו בחירות בישראל? כן. לא, היום הולכים לבחירות? אני, שוב, אני אומרת הכל אין, כי יש מצב שאני מתרסקת, פעל, אני אבל יש לי באמת עצם. איזה 4 ארוחות שהתערבתי על הדבר הזה. אני, אם אני הייתי היועצת של נתניהו... שלוקחת אותו לבחירות היום. היום, כמה שיותר מהר, לא מחכה דקה אחת נוספת, בגלל כל הסיבות שדיברת עליהם עכשיו, המשפט, החורף והמשפט והקורונה כן. שהולך להיות יותר גרוע. ולכת להתתת לך מפלגת עצמאים, מפלגת עצמאים שיכולה לקפוץ לך פתאום. אני, אם אני, זה, בגלל זה מאוד מוזר לי שהוא לא יעשה את זה. אני חייב להגיד לך שאם אני הייתי יועץ של כחול לבן, הייתי אומר שהם פשוט מתנהלים בצורה, סליחה, כן? טיפשית. למה טיפשית? כי ברור שיש פה דרמה. יכול להיות שלא יהיו בחירות. ואני מסכים עם טל, אבל טל מדגישה את זה... שטוב לנתניהו בחירות. שנייה, שיש אפשרות. חבר'ה, גם אם זה 10%, 20%, הם צריכים להוריד את הראש, הם צריכים להוריד את הראש. אבל מצד שני, אני לא מסכים בזה. מצד שני, אתמול שנתניהו דיבר, כחול לבן היו צריכים לענות לו. הם הפקירו את כל הזירה הציבורית לנתניהו. נתניהו דיבר, האשים את הכל... אני לא בטוח שהם סגורים על תגובה. סליחה, אתמול נתניהו אמר להם, אתמול נתניהו מה שעשה באמת במסיבת העיתונאים, הוא לקח כדור ובעיטת וולה אמר, הכל אצלכם. אני מסכים לפשרה. אם גנץ, אם אני הייתי יועץ של גנץ, הייתי לוקח אותו באוזניים ואתה אומר לו, תענה עכשיו. תגיד, לא, הם לא עשו את זה. עכשיו, בדימוי הציבורי, זה לא כולנו פה שאנחנו מסתובבים במסדרונות. בדימוי הציבורי, אתמול נתניהו אמר, רוצה אני. לא רוצה בחירות, לא רק זה. ועכשיו אם זה... הוא אמר בתודעת הציבור, אם הם בחירות, זה הם אשמים. אני נכנעתי, אני באתי, אני הורדתי את כבודי. אני מסכים, למרות שיש אפליה, למרות שיש בעיות. את רואה דברים חדשים? לא. עדיין לא. לא, לא, עדיין לא. מתי גם צפוי לדבר? 8:15, הדרמה בשיאה. אם הוא לומד מנתניהו משהו, זה לא 8:30, זה 5:00 ל-9:00 כזה. לא, לא, זה הוא עוד לא למד מנתניהו, וגם לא צריך להמליץ. לא צריך להמליץ. לא, יש משהו כזה יפה ב-20 דקות שכולם מחכים ומפמפמים ועוברים. רואים שלא חיכית לו, העברת שעות של המתנה. אני צפיתי בזה. אני בתור מי שבזבזתי הרבה שעות ממתינה לו, אני ממליצה על דיוק. תגידי, מה יכול שלכן העיתונאים לא סובלים את נתניהו רק בגלל שמחכים לו שעות? כן, ברור, רק על זה. תגידי, מה? לא, גם מה היינו עושים בלי נתניהו? ברור לכולנו. תגידי, טל, מתי תיסע לוושינגטון? לחתימה. אתה זוכר שאני כבר לא כותבת מדינית? כן, אני זוכר, וגם ברך מאוד את ברק רביד. סבבה, אני זורם איתך. אתה תתגעגע אליי בוושינגטון. אני כבר מתגעגע. אני לא בטוח שיתנו לי לטוס בערוץ, אבל אני לא בטוח שלוושינגטון אני רוצה, אני הייתי רוצה לטוס לדובאי. אז... או לאבו דאבי. גם אני הייתי רוצה. או לאוסלו. מדהים. מדהים. לא, אבל מתי להערכתך זה... כלומר, זה השעון הפוליטי של טראמפ? זה השעון הפוליטי של טראמפ לגמרי. זה איפשהו בין ספטמבר-אוקטובר. וצפויה אמורה להיות טיסה למרות הקורונה גם לאמירויות? אני חושבת שהסיפור עם האמירויות קצת מתחיל להסתבך לאט לאט. אופה, מה זאת אומרת? עכשיו ברק רביד מפרסם
שבאמירויות לא אהבו את זה שנתניהו הכחיש לגמרי את עסקת הנשק, וביטלו פגישה שהייתה אמורה להתקיים בסוף השבוע בין השגרירים באום. אבל זה לא, זה סמנטיקה, אני אומרת. הכל זה מה שטראמפ ירצה. עכשיו, אם טראמפ ירצה שיבואו אליו, ובוא נגיד שגם לנסוע לאמירויות מבחינת ראש הממשלה זה אירוע קצת יותר מורכב מאשר לנסוע לוושינגטון, מבחינה ביטחונית, מבחינה לוגיסטית. כבר היה שם, לפי מה שהבנו לפחות. הוא היה בטיסה חשאית, בלי פמליה. בטיסה גלויה זה אמור להיות מסוכן יותר? זה, כולל עשרות שבקניקים. אני לא יודעת איך זה להביא עשרות שבקניקים. אם אני נתניהו, אני גורם לפיצוץ כל הסיפור אחרי סגירת העיתונים. העיתונים, אבל מאוחר בלילה, שגם ברשתות, גם בהכל. מה פתאום? מה פתאום? אני סוגר גם עם בחריין. לא, אני מדבר, אני סוגר הלילה את הפיצוץ של הסיפור. הוא לא יכול. לא, 12. למה הוא לא יכול? הוא יכול לגרור את זה ל-12. הוא יכול לגרור את זה עד... 12, 12.00. מה, את אומרת שזה? כן, הוא יכול לגרור את זה. בטח אחרי המעוזרות המסכות. החוק לא עובר, גמרנו, הכנסת מפוזרת. אם השתם עשר בלילה... החוק עוד לא עבר בקריאה שנייה. אז הכנסת מפוזרת. ויותר גרוע... לא, צריך אפילו לפני, כי זה צריך להתפרסם ברשמות לפני 12. נכון, וצריך לזכור עוד משהו. אחת ורבע. מה, ומדקדקים על זה? אם עברה שתם עשר הולכים לבחירות? גם ככה, אגב, החוק הזה, גם ככה הוא על הפסקה של בגץ. בדיוק. צריך לזכור שבגץ, שאנחנו מאוד אוהבים, לעקוב אחריו בכלל, יכול להגיד שהכנסת לא יכולה להאריך לעצמה את הכהונה. זה קרה פעם אחת בתולדות מדינת ישראל. אני חייב להגיד לכם. במלחמת יום כיפור, היה כאן מצב חירום, והכנסת האריכה לעצמה את הכהונה, למרות שהיא לפי חוק היא לא הייתה צריכה לחיים. השאלה היא, אם בגץ יפיל את הממשלה, תהיה מבסוט מהם? כן. זהו. בסוף אני אדם, את יודעת. זה רגל לנסור. למרות שאני חסר פוזיציה. אני עיתונאי, טל. טל שלב. תודה רבה. וואלה, תודה רבה. אבי גרייצק, תודה רבה. תודה לך. שרה בקע מעולה, מחכה לכם באולפן. המשדר המרכזי של ערוץ 20. מה אתה אומר, ריקלין, העיתונאי המעולל, יהיו בחירות או לא? תשמעי, רוב הפרשנים אומרים שלא יהיו בחירות, כולל חברי עמית סגל וכולל הרבה אנשים. אני אומר לך שזה לא סגור בכלל, כי יש פה ניגוד מאוד גדול בין האינטרס הפוליטי של נתניהו, בין השעון שמתקתק למשפט שלו, בין הקורונה ובין עוד הרבה דברים, לבין מה הזכיחות שקורית פה. לכאורה יש הסכמה על פשרת האוזר, הפשרה של האוזר, ראש הממשלה אתמול אמר את זה. אני מציע להמתין, אני חושד שיש סבירות שזה כן יתפוצץ הערב. זה לא רוב הסיכויים, כן. אבל יש סיכוי מאוד גבוה. יש לפעמים פשוט דינמיקות האלה... שאי אפשר לעצור ברגע האחרון, וכבר היינו בסרט הזה. נכון, וצריך להגיד משפט אחרון, שרה, ב-12 בלילה זה נגמר, הולכים לבחירות, ובינתיים יש משבר, ובני גנץ הולך לעשות מסיבת עיתונאים. אם, עד 12 בלילה אנחנו נדע, כן. הדרמה בעיצומה. תודה רבה. הדרמה קיימת והיא בעיצומה. תודה, שמעון ריקלין. תודה.